באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. שלום, אני שרה, אני מלבישת בתים ומעצבת פנים, והיום אני רוצה לתת לכם כמה טיפים לשדרוג מטבח קיים. אנחנו יכולים למשל או להחליף את הדלתות או לצבוע את הדלתות. המלצה שלי, אם אתם מחליטים לצבוע או להחליף, תבקשו מהנגר דוגמאות צבעוניות. ככה תוכלו להתחבר טוב יותר לצבע ותוכלו להחליט מה אתם רוצים. אחר כך אנחנו צריכים להתמקד גם בחיפוי. החלפנו דלתות, נחליף גם חיפוי. גם לחיפוי יש שתי אופציות. האחת זה להביא בעל מקצוע תותח שיפרק את הכל וישים חיפוי חדש, או שיש סוגים של פסיפס, כמו זה למשל, שאנחנו יכולים להדביק אותו על חיפוי קיים. היתרון שלו שניתן גם לחתוך אותו בדיוק לפי הגודל של השקעים שנמצאים אצלכם במטבח. אחר כך, אחרי שעשינו את זה, אנחנו צריכים גם להתמקד בתאורה. מטבח בלי תאורה הוא כמו מטבח בלי מבשלת. אז כדאי שנשים קודם כל תאורת הצפה במרכז המטבח, יציף לנו את כל האור ונוכל לראות מה אנחנו מבשלים. לאלו מכם שמאוד מאוד אוהבים תאורה ממוקדת על השיש, אפשר להדביק בתחתית הארון פס לד. פס לד ייתן תאורה ישירות על השיש. עיצבנו, עשינו, עכשיו נתמקד קצת באקססוריז, כי גם אקססוריז צריך במטבח. אז קודם כל וילון. וילון מוסיף המון, כמו לימון, נותן חמימות גם לחדר שהוא נקרא מטבח. החדר הזה, כדאי לשים בו וילון שנקרא סאנסטריפ, או בעברית זברה. הוא מחולק לפסים, פס אחד כהה יותר, פס אחד בהיר יותר, מגיע בצבעים ובהדפסים. אחרי שכל המטבח מסודר והשיש נקי ומבריק, אנחנו יכולים גם להשתמש בשיש כאקססוריז. ניקח למשל קופסאות יחסון יפות. קופסאות האלה ניתן לאחסן בהם, לא רק פסטה, אפשר קפה, תה, סוכר, כל מה שבא לכם לאחסן בהם. אופציה נוספת, לקחת כלים, לשים אותם יפה על השיש, ואז כל כלי הבישול שלכם מונחים לפניכם כשאתם צריכים לבשל. אני מקווה שתיהנו במטבח המעוצב שלכם מחדש, ותזמינו אותי לפחות לעוגה.